מה ששמתי לב, שאתם די דומים לאבא שלי, במקרה זה אבא שלך וזה הדוד שלך. ואני מצלמת אתכם כדי שתראו פשוט את ההבדלים, כמה אתם ממש דומים. ממש ככה. אז בואו נצלם אתכם ככה, ונצלם אתכם, תמשיכו להסתכל ככה, ואז בזווית. פשוט מדהים. ומה אתם אומרים? בוא נשמע אותך צוחק. תתן לו לולו. לא, לא, מה קרה?